אל תחשבו לכך שיש פה הכחשה. שיט, הוא אמר לי, די! או שיט, הוא אמר לי תמות, הוא אמר לי תמות, הוא אמר לי תמות, לא! עם החיים שלך מתחת לאדמה. זה כי הוא בוגד. כי הנה, נפלתי. רגע, תמיד חשבתי לעצמי שאולי יש דרך לדלג עליו. אז כן. של אילי המלך יהיה במזור חמדבד בשם פרוג. אוי שיט, שיט! אנדרטייל. היום בא... 8/2/2018. נתראה בפרק המגניב הבא.